דף תרגיל מספר 22, מכשירי מדידה. תרגיל מספר 10. נתון מת זרם בעל הטיה מלאה בזרם של 5 מיליאמפר והתנגדות פנימית של 12 אום. רוצים להפוך את מת הזרם למת מתח על ידי הוספת נגד תורי שהוא נגד כופל. מבקשים לחשב את ערכו של הנגד התורי אם מעוניינים למדוד באמצעותו מתחים בתחום של 100 וולט. לפתור את התרגיל. יש לנו מת זרם שזרם הטיה מלאה שלו הוא 5 מיליאמפר, התנגדות פנימית שלו 12 אום, מבקשים למצוא את ההתנגדות R כופל כדי למדוד מתח של 100 וולט. נסרטט את שרטוט המעגל ונרשום את הנתונים עליו. מפל המתח של המודד יהיה הזרם להטיה מלאה כפול התנגדות פנימית שלו. הזרם הוא 5 מיליאמפר והתנגדות פנימית 12 אום, ולכן מתח של המודד יהיה 0.06 וולט. מפל המתח של נגד R כופל יהיה שווה למתח של כל המעגל, כלומר V, פחות המתח של המודד, כלומר VM. לכן זה יהיה שווה למתח של 100 וולט, פחות V מודד 0.06 וולט, יהיה סך הכל המתח של R כופל 99.94 וולט. ההתנגדות של נגד R כופל לפי חוק אום יהיה שווה למתח שלו, כלומר V כופל, חלקי הזרם שזורם דרכו, כלומר זרם להטיה מלאה של המודד. המתח V כופל 99.94 וולט והזרם להטיה מלאה 5 מיליאמפר. לכן R כופל יהיה 19.988 קילו אום.